שלום ילדים מתוקים, ומה שלומכם? מתגעגע אליכם כבר. מקווה מאוד שתכף ומיד ניפגש בבית המקדש. בינתיים אני מזכיר לכם את מה שאמרתי כבר בהתחלה, שאני אשמח מאוד לקבל מכם פתקים של מעשים טובים. כל ילד שמתפלל, שלומד, שעושה כיבוד הורים, שעושה אהבת ישראל עם האחים, עם חברים, וגם נשמח לקבל מכם דשים סתם. אפשר לספר לי מה אתם עושים בזמן הזה שאין גן, אולי תספרו לי איך הרגשתם כשהייתם צריכים, כשהייתה אזעקה, מה עשיתם. כל אחד יכול לשלוח לי הודעה, אפשר לשלוח לי מילים, אפשר לשלוח לי הקלטה, אפשר לשלוח גם וידאו. נשמח מאוד לשמוע מכם וגם לענות לכם. וכעת לסיפור המיוחד של היום, סיפור אמיתי שקרה עם הצדיק שקוראים לו רבי לוי יצחק מברדיצ'וב. הסיפור הזה נקרא, בואו נראה את השם שלו ותעזרו לי לקרוא אותו, האקדח. מה האקדח עושה? שלא, זה הכי קל, קומץ יוד, יורו, האקדח שלא ירה. מה? אקדח שלא ירה? אבל אקדח זה דבר שיורה. מעניין מה זה הסיפור הזה. סיפור אמיתי על רבי לוי יצחק מברדיצ'וב עם אקדח שלא ירה. הסיפור מתחיל כשהחסידים של רבי לוי יצחק מתלחששים אחד עם השני. לאן הצדיק נוסע היום? הם שאלו, כי הם ראו שהעגלון כבר הכין את העגלה והסוסים, והרבי קרא לכמה מהתלמידים שלו ויצא יחד איתם לדרך, בלי שהם ידעו לאן הם נוסעים. הסוסים דהרו בין כפרים ועיירות כמה שעות. הרבי לומד תורה עם התלמידים עד שהגיעה שעת הצהריים. אתם זוכרים מהמסיבה שלנו מה התפילה של שעת הצהריים, נכון? עצים גבוהים וגדולים צמחו באותו יער איפה שהם עצרו, והרבי אומר לעגלון לעצור את העגלה, נכנס בין העצים, והם שומעים את הרבי מתפלל ומתפלל. אומר תהילים, ורק אז חוזר אל העגלה. הם ממשיכים לנסוע, מגיעים אל הכפר הקרוב. הרבי אומר לעגלון עצור ליד מנהל הבית המפואר שם. זה היה הבית של מנהל האחוזה, בית מוקף בחומת אבן ושער ברזל גדול בראשה. מי גר בה אתם שואלים? מנהל האחוזה, האיש שמנהל את כל הכפר. ייכנס מנהל האחוזה, אומר הרבי לעגלון, ואמור למנהל שאנחנו מבקשים להתפלל תפילת מנחה בביתו. קפץ העגלון ממושבו כדי לעשות כדברי הרבי, והנה לפתע התפרץ מתוך הבית איש חזק וגבה קומה. השיער שלו ארוך ופרוע, הוא לבוש בגדים מעודרים, ועל מותנו חגורה חרב חדה. ביד הימנית שלו אקדח, הוא אדום מכעס, ולידו יש כלב גדול ושחור שחושף שיניים חדות ונובח על האורחים. אנא, אדון נכבד, אמר לו העגלון. אבל האדון הזה, שבכלל לא היה נכבד, במקום לשתת לו לדבר, עוד לא סיים לדבר, וכבר כיוון את האקדח שלו לעבר העגלה וירה. אבל האקדח לא ירה, אפילו כדור אחד. האיש כעס מאוד. היה נראה שהוא ממש שונא יהודים וכועס לראות אותם. הוא התכופף לבדוק את האקדח וניסה שוב לראות על נושא העגלה, אבל האקדח לא ירה. הכלב השחור המפחיד של האיש זינק לעבר הנוסעים, הוא רץ לעברם, הוא ניסה להתנפל עליהם ולנשוך אותם בשיניים החדות שלו. ובינתיים מנהל האחוזה שוב דרך את האקדח שלו. הוא הזדקף, הוא מסתכל על העגלה, ופתאום הוא רואה את הפנים הקדושות של הרבי, רבי לוי יצחק, ואז קרה דבר מופלא. האקדח הוא זז כלפי מטה, הוא סט ללמטה, נורו ממנו שני כדורים בלי שהוא התכוון בכלל, והרגו את הכלב השחור. מנהל האחוזה עמד נבוך ומבולבל. כלבו היקר, נהרג. מי הרג את הכלב? אני הרגתי את הכלב שלי. הוא היה ממש מבולבל, ופתאום ניגש אליו התלמיד של הבעל שם טוב ואמר לו, התלמיד של הרבי מברדיצ'וב, ואמר לו, פה בעגלה נמצא הרבי מברדיצ'וב, הוא מבקש להתפלל תפילת מנחה בביתך. אתה מרשה לו? מנהל האחוזה עשה דבר שהוא מעולם לא עשה, והרשה ליהודים להיכנס לאחוזה שלו. הרבי והתלמידים
נכנסו לתוך האחוזה ומתחילים להתפלל את תפילת המנחה. עגלון, אמר לו הרבי, אל תיקח שום דבר בחינם פה מהאחוזה. אם אפילו אם אתה צריך אוכל לסוסים, תקנה את זה בכסף. ומנהל האחוזה מסתובב לו, חסר מנוחה, מבולבל, מה קורה פה? אני לא מבין מה קורה איתי. מהחלונות מציצים חברים שלו, הגויים השיכורים שאוהבים להתהולל ולהשתולל איתו. הם לא מבינים מה קרה לחבר שלנו. ממתי הוא מזמין יהודים הביתה? השתגעת, הם צחקו עליו. הרי הם הרגו את הכלב שלך. אתה מרשה להם להיכנס לבית שלך במקום לנקום בהם? אבל מנהל האחוזה אמר להם, כשראיתי את פני הצדיק, נפל עליי פחד אדיר. הרגשתי שראיתי את הקיסר. לכן נרעדתי. האקדח ירד כלפי מטה וירה מעצמו בלי שהתכוונתי. אני אסביר לכם מה זה לפחד מקיסר, אמר מנהל האחוזה לחברים שלו. אתם יודעים, לפני שהייתי פה, מנהל האחוזה, פעם הייתי השומר בארמון של הקיסר. אתם יודעים איזה פחד זה היה? להיות קרוב אל הקיסר. החייל פוחד מהמפקד שלו. והמפקד, כשהוא צריך להיכנס אל מפקד המחנה, הוא מפחד עוד יותר. וכשמפקד המחנה צריך להיכנס אל מפקד המחנות, הפחד עוד יותר גדול. וכשמפקד המחנות נכנס אל מפקד הצבא, עוד יותר מפחד. ומפקד הצבא צריך להיכנס אל שר הצבא. ובסוף, כששר הצבא נכנס אל הקיסר, זה הפחד הגדול ביותר. ועכשיו, תארו לעצמכם שלוקחים חייל פשוט ואומרים לו, המפקד אומר לו, אתה הולך למפקד היותר גדול. הוא רועד מפחד, עד היום הוא רק דיבר עם המפקד הקטן, והוא שולח אותו למפקד היותר גדול, עד שהוא שולח אותו ממפקד למפקד אל הקיסר. אתם יכולים לדמיין איזה רעד ופחד מרגיש החייל הפשוט שהוא צריך להיכנס אל הקיסר בכבודו ובעצמו? פחד כזה הרגשתי כשראיתי את הצדיק. ומנהל האחוזה נפל והתעלף. כל החברים שלו הסתכלו בתדהמה. מנהל האחוזה היה איש אמיץ וחזק, איש גיבור ולא פחדן בכלל. הוא נופל ומתעלף מרוב פחד מרב יהודי. הם העירו אותו, שפכו עליו מים, קראו לו בשם, וניסו להעיר אותו עד שהוא התעורר. כולם ידעו מזה מנהל האחוזה, כולם הכירו אותו באזור, הוא היה איש רע ואכזר. היהודים הכי פחדו ממנהל האחוזה. כי לפני שהוא הגיע למקום הם חיו שם בשקט, עבדו והתפרנסו, החיים שלהם היו שלווים ורגועים. והנה עכשיו, מהיום שהמנהל של האחוזה הגיע, סילק את היהודים מהאחוזה, ותמיד תמיד היה מזיק להם. הוא גם לימד את הכלב השחור שלו להתנפל על יהודים ולנשוך אותם באכזריות. בינתיים, בזמן שכל הסיפור הזה קרה בתוך הבית של מנהל האחוזה, היהודים שגרו בכפר הקרוב שמעו שהרבי, רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, הגיע. הם כל כך התרגשו, לא היה להם הזדמנות לראות את הרבי בדרך כלל. זה היה נדיר. אתם יודעים שבאותם ימים לא היה לא מכוניות ולא מטוסים. והנה הרבי נמצא פה כל כך קרוב. רצו מהר הביתה, קראו לילדים, לבשו את בגדי השבת, הולכים לפגוש את הרבי. זאת התרגשות גדולה. אבל בדרך הם לקחו גם מקלות ואבנים, כי הם היו רגילים שהאחוזה זה מקום מאוד מפחיד. יש שם כמה כלבים, ואת הכלב הכי מפחיד, הכלב השחור. הם התקרבו אל האחוזה, ואז שמעו מהמשרתים של המנהל של האחוזה את הסיפור המופלא שקרה במקום, איך המנהל בעצמו ירה בכלב שלו, ואיך הרבי והתלמידים נכנסו לאחוזה. המנהל הזמין אותם בחיוך ובשמחה וכיבד אותם. היהודים מהכפר ליד נכנסו גם הם, נפגשו עם הרבי והתלמידים ונעמדו להתפלל תפילה מיוחדת שאותה אומרים בערב. מעניין אם אתם זוכרים איזו תפילה אומרים בערב. אל תגלו להורים את הסיפור, את המסיבה, אבל רק את הקטן יגלה להם. שחרית מנחה, התפילה של הערב שתיקן יעקב. ולכן בשיר של ערבית יש לנו ילד ששוכב על הרצפה כמו יעקב. מה התפילה של הערב? תפילת ערבית. הרבי בעצמו הוא החזן. הרבי נעמד לפני התיבה ואומר את המילים שאיתה מתחילה התפילה. והוא רחום
אתם יודעים מי זה? שהוא רחום, הקדוש ברוך הוא. והוא רחום יכפר עוון. הקדוש ברוך הוא רחמן ומוותר על כל העבירות. הרבי מתפלל במנגינה מרגשת, במנגינה מיוחדת. כולם מתרגשים, אבל מנהל האחוזה פשוט מרוב התרגשות נפל על הרצפה, בוכה, הגוף שלו רועד. למה הוא כל כך מתרגש לשמוע את המילים האלה של התפילה, והוא רחום יכפר עוון? התפילה הסתיימה. מנהל האחוזה שוב מציע ליהודים, בואו, תאכלו פירות, משקאות. אתם יודעים למה הוא הציע להם פירות? כי ליהודי אסור לאכול דברים של גוי, אנחנו לא יודעים מה ההכשר שלהם. אבל פירות, משקאות, מים, זה דבר שאפשר לשתות ולאכול גם אצל גוי בחוץ לארץ, איפה שרבי לוי יצחק מברדיצ'וב גר. כי בארץ יש לנו מעשרות, מצווה גדולה שאנחנו עושים גם עם הפירות שאנחנו מגדלים בגן, אבל בחוץ לארץ אין מצוות מעשרות. אז אם אתה לוקח פרי שלם שלא חתכו אותו, שלא שמו עליו חומרים, תבלינים, קישוטים, תוספות, אפשר לאכול אותו. התלמידים נשארו יחד עם רבי לוי יצחק לישון באחוזה. ובאמצע הלילה הרבי קם לתפילה מיוחדת. מי יודע איזו תפילה מתפללים באמצע הלילה, לא ערבית, אלא באמצע הלילה. זו תפילה שרק צדיקים אומרים אותה. תפילה על הגלות שמתחננים להשם שכבר תבוא הגאולה. זה נקרא תיקון חצות. הרבי עורך תיקון חצות, ואחד התלמידים שיצא מהחדר שלו נדהם לראות על הרצפה ליד הדלת את מנהל האחוזה שוחה ובוכה, בוכה ובוכה. בצד אחד הרבי מתפלל, ובצד השני מנהל האחוזה שוחה ובוכה. על מה הוא בוכה כל כך? התלמיד היה בהלם. כשהוא סיפר את זה לתושבים של הכפר, הם אמרו, האיש הזה שונא יהודים, תמיד היה אומר לכלב שלו להתנפל עלינו. אבל למרות כל הסיפורים שלהם, קרה דבר מוזר מאוד. מנהל האחוזה ניגש אליהם בעדינות, ברוגע. העיניים שלו היו אדומות מבכי, והוא אמר להם בקול רועד את הסיפור שלו. וזה היה הסיפור של מנהל האחוזה. יהודים יקרים, תדעו לכם, אני נולדתי יהודי. אני גרתי במקום רחוק מיהדות, ולקחו אותי בכוח לצבא של הקיסר. לא הייתי ליד יהודים, שכחתי הכל, אפילו שכחתי שאני יהודי, והתחלתי לשנוא אפילו יהודים. כשראיתי את העגלה עם יהודים נוסעת אליי, אמרתי, עכשיו אני אוכל להרוג יהודים. והתחלתי לראות, כשהאקדח לא ירה, בטעות הרגתי את הכלב שלי. הבנתי שקרה פה נס. הזדעזעתי, והרבי הזכיר לי את העובדה שאני יהודי, הדליק לי את הניצוץ היהודי. אני החלטתי כעת שאני רוצה להיות יהודי, להתנהג כמו יהודי. בבקשה, תלמדו אותי מה לעשות. תעזרו לי, אני רוצה לחזור בתשובה. הרבי ציווה על המשרתים לרתום את הסוסים לעגלה. מנהל האחוזה ציווה על המשרתים לרתום את הסוסים לעגלה, אבל הרבי אמר שהוא ייסע בעגלה שלו. הם נסעו אל המקווה. אחר כך מנהל האחוזה בא לבית הכנסת הקטן שבכפר, וכולם התפללו ביחד. הוא ביקש מאחד התלמידים שילמד אותו איך מתעטפים בטלית, איך מניחים תפילין, והוא התפלל בעצמו. ואחרי שהסתיימה התפילה, הרבי דיבר עם מנהל האחוזה בלי שאף אחד ישמע. הרבי והתלמידים שלו עלו על העגלה, נפרדו ממנהל האחוזה, וחזרו לעיר שלהם, לברדיצ'וב. עברו כמה שבועות, והנה, לעיר ברדיצ'וב נכנס יהודי זר, יושב לו בבית המדרש של הרבי, ומתפלל בכוונה עצומה, בלב שבור. סיים את התפילה, והוא לומד תורה, ביום ובלילה, מנצל כל רגע כדי ללמוד תורה. אף אחד בברדיצ'וב לא הכיר אותו, רק התלמידים שליוו את הרבי במסע שלו, רק הם הכירו אותו, והם זיהו שהאיש הזה זה בעצם מנהל האחוזה שחזר בתשובה ונהיה יהודי. הוא עזב את הבית שלו, עזב את כל העושר שלו, והפך להיות בעל תשובה אמיתי. עד כאן הסיפור שלנו.
מהסיפור הזה אני לומד שכל יהודי יכול לחזור בתשובה. לפעמים היצר הרע בא ואומר לי, אתה כבר מילא לא הקשבת לאמא, מילא לא הקשבת לאבא, מילא הצבנת אותו, מילא עשית משהו שלא צריך לעשות, אז מה זה משנה? אבל פה אנחנו רואים אפילו יהודי ששכח לגמרי שהוא יהודי, שהוא התנהג כל כך גרוע, שהוא הציק ליהודים אחרים, אפילו הוא חזר בתשובה, ותכף ומיד ממש נזכה, ברגע שאנחנו מחליטים לחזור בתשובה, להתנהג יפה יותר, נזכה להתגלות של הרבי שליטה תכף ומיד ממש. להתראות מתוקים.